קוראים נועה קדמן, ואני עוסקת בריקוד מודע וגם בעולם האקדמי. והגעתי לליאורה לפני כמה שנים אחרי פרידה ובתקופת הסגרים של קוביד, והרגשתי שאין לי אנרגיית חיים ואני מאוד מבולבלת ולא מצליחה להרים את עצמי או להבין לאן אני הולכת עם החיים שלי אחרי משבר אישי וכמובן הקולקטיבי. הגעתי לליאורה לשטיפה אנרגטית, שהמליצו לי על שטיפה אנרגטית, אבל לא חוויתי את זה לפני כן. וליאורה היא אישה מאוד מיוחדת, היא מלאת אמונה באלוהים, או איך שכל אחד מגדיר את זה. זה לא... אבל כן מחוברת מאוד למקורות של היהדות. הטיפול אצלה הוא בעצם גם בשיחה, אבל הקטע האנרגטי הוא מאוד מאוד עוצמתי. היא בעצם סורקת את הגוף, ככה, ואפשר לראות שהיא נכנסת לזה ממש מתחברת, ולא בקטע רוחני, אלא ממש אפשר לראות את הרוחניות האמיתית שיש בה. והיא מתחברת, היא מלאת נוכחות, היא סורקת את הגוף, היא נותנת את האבחון שלה, ואז בעצם מתחילה תהליך של שטיפה אנרגטית שחווים אותה בצורה מאוד עוצמתית דרך הגוף. לי זה עשה ממש פתיחה. החיים שלי די השתנו. פתאום התחיל להיות יותר אור ויותר טוב. ליאורה בעצם דיברה על זה שתקועים אצלי כל מיני דברים באנרגיה שלי, וכמובן מי שילך יקבל את האבחון האישי. אני לא אשתף יותר מדי בפרטי בחיים שלי, אבל אני כן אגיד שכל פעם שהרגשתי ממש תקועה ומבולבלת, אז הגעתי לליאורה לסשנים, והרגשתי אחרי זה מאוד כאילו משהו השתנה בצורה אבל רחבה. יותר דברים באו אליי, אז כן, אז הייתי יותר בטוב כנראה, ובאמת היא שחררה אצלי כל מיני דברים שתקעו אותי. אז אני מאוד ממליצה לחוות את ליאורה. היא מאוד מיוחדת, מקסימה, חכמה, מלאת לב, בידע וניסיון. ביי.